משנה וחצי התחלתי עם הכתוב, קראו לי סיר, חני בוקוסו. כשאת מרגישה בטוחה, יותר קל לך להרגיש נוח ליד אחרים. הרגישי בטוחה בעזרת תחבושת אולוויז החדשה. זו התחבושת הראשונה שלנו עם טכנולוגיית האקטיפרס הייחודית, שמנטרלת ריחות, ולא רק מסווה אותם. לאקטיפרס פעולה משולשת, המאוחדת לוחמת ומנטרלת ריחות. אולוויז החדשה, כדי שתמיד תרגישי בטוחה. יש ימים שמגיע לך יותר. אולוויז. וואו! Thank you. Thank you. נשים לפוץ ככה. לא על המילים בכלל. אני לא מכיר את המילים, אני סתם מחרבש. תעצור, סתם! סתם! Et dis sur la pousse au blé. Pousse au blé. Tout ça. Alors. T'as clé, voilà. T'as clé pour